תכירו, נחמן ושרון, שני ילדים מקסימים שלוקים בניוון שרירים, אבל למרות הכל יש משהו אחד שעושה להם טוב על הנשמה. קוראים לזה כדורגל, ובמשך 90 דקות מיוחדות הם שוכחים הכל והניצוץ נדלק להם בעיניים. מה אתה מרגיש? אני מתרגש כזה. אני לא יודע איך להסביר את זה כל כך. היה לי התרגשות כזאת, אתה יודע, לפני המשחק, נגיע בזמן, לא נגיע בזמן, מי ינצח, כאלה דברים. לא פשוט להטיס שני ילדים כאלה לאוקראינה, אבל בשביל זה יש את הלב הגדול של קו לחיים וסאמר סקול לונדון דתי. אנחנו בעצם מסאמר סקול לונדון דתי, סאמר סקול שמוציא נוער ללונדון בקיץ. אנחנו מתחילים בעתיד הקרוב להתחיל להוציא קבוצות למשחק הכדורגל, ואמרנו שהדרך הכי טובה להתחיל את זה להטיס ילדים נכים שבאמת בשבילם זה להגשים חלום. אז יצרנו קשר עם עמותת קו לחיים, מצאנו שני ילדים כאלה שבאמת בשבילם זה מעל הכל ללכת למשחקים כאלה, והחלטנו להטיס אותנו. הם הלכו לאנגליה צרפת אתמול, מחר הולכים להולנד גרמניה, ובשבילם להגשים חלום זה יותר מהכל בשבילנו. נחמן הוא ילד בן 12, עוד חודש יש לו בר מצווה, הוא חולה בניוון שרירים, הוא מרותק לכיסא גלגלים. זה בשבילו היה החלום שלו לפני שאנחנו הגענו, זה בעצם היה החלום שלו וזה מה שהוא אמר לאמא שלו, ואיכשהו הגשמנו לו באמת חלום, זה הייתה באמת הגשמת חלום בשבילו, וגם שרון מאוד רצה להגיע ליורו. בעזרת השם, ברוך השם, הצלחנו להביא את שניהם. ההגעה לאצטדיון בחרקוב הייתה מיוחדת במינה. הגרמנים הצטלמו איתם, ההולנדים חיבקו אותם, ולרגע הם הרגישו יותר חשובים אפילו מרובן ומגומז. מה יהיה במשחק לדעתך? אני רוצה שהולנד, אבל גרמני יותר חזק. שיהיה משחק יפה, יהיה גולים. אני רוצה למסור למשפחה של דש, לאמא שלי אילנה ולאבא שלי סיני ולאח שלי דרור, ושיהיה להם הרבה פרויקט. היממה שליווינו את השניים האלה הייתה אולי מיוחדת להם, אבל לא פחות לנו. כי לכמה רגעים הבנו עד כמה הכדורגל הוא הדבר שעושה למיליונים כל כך טוב על הלב. ומה החלום הכי גדול שלך גם בכדורגל וגם בחיים? להיות במונדיאל, בברזיל. אפשר להגיד שזה אחד הרגעים שתזכור כל החיים? כן, את זה אני אזכור. אני אזכור את התוצאה, מי הכניס את הגולים, הכל אני אזכור. ומה יותר גדול, זה או הבר מצווה בעוד חודש? נראה לי זה. יותר גדול מהבר מצווה. זה יותר גדול מהבר מצווה. הרבה יותר. ספר לי קצת על החוויות, איך אתה מרגיש שאתה רואה ככה את כל הכוכבים האלה משחקים כדורגל? טוב, אני מעודדת נבחרת ספרד. כן? מרגש אותך לראות את השחקנים של ספרד משחקים? כן. חלום רחוק, ככה עוד שנה, עוד שנתיים, לאן אתם רוצים להגיע? המטרה שלנו שבאמת בפרויקטים שלנו זה יצליח ונוכל להוציא קבוצות. ואם באמת, בעזרת השם זה יהיה ככה, המטרה שלנו להוציא קבוצה לא של 5 אנשים, של 20 יש, ויש לנו ליגת אלופות, ומה שאפשר אנחנו נשמח להוציא.